תושבי גדרה היקרים, בוקר אחד התעוררתי וגיליתי שבכניסה למושבה נבנתה החומה הסינית. מברור עולה כי מדובר ביזם פרטי ואין לנו שום תלונות כלפיו ולא אנשים שבונים כאן את ביתם. הטענות שלנו מול המועצה והעומד בראשה, כי ככה לא נראית כניסה ליישוב. ככה לא נראית כניסה ליישוב על פי תוכנית ערים מתקדמת. בנייה מהסוג הזה חוסמת כל אפשרות להרחבת הכביש בעתיד. תראו את המדרכות הצרות, את החומה הגבוהה. איפה שבילי אופניים שהבטיחו לנו? ושלא יספרו לכם סיפורים. היה אפשר את הכל לנהל אחרת. למשל בישיבת המועצה האחרונה היו חילופי שטחים בין פרטי לציבורי בסביבת תנועת הנוער מכבי. כשאני אהיה ראש מועצה, אני אפעל לפי תוכנית ערים המתקדמות ביותר. אני לא אחשוש לשנות תוכניות כדי לשמור על צביון המושבה. אנחנו נעלה את רף הפיתוח לרמה הגבוהה ביותר שקיימת, כי מגיע לנו הרבה יותר. כבישים לא ישקעו ומדרכות לא יסדקו שנתיים אחרי שיצרו אותם. תצטרפו לגדרתים, גדרתים תקווה 2016.